CIOs think about scalability. They think about how can I take my application, grow it to world size. They think about security. They also think about how can I very, very quickly build and deploy my application for a large user base. So we offer what's called the Amazon Web Services, a very broad collection of web services that give software developers the ability to choose services, build their applications with those, deploy them across the world very, very easily at a minimal cost. So let's say you're putting a new mobile application together and you're trying to really predict, how popular is this going to be? The developers in the Israeli market seem very young, very energetic, very entrepreneurial. They seem to have some really great ideas. They latch on very quickly to new technologies and they respond very quickly to advances and they build applications to take advantage of them. עידן המובייל, עידן המובייל פותח אפיקים אפיקים חדשים לעידן המנמרי. מספר סיבות. אחד, פנייה לענן. שתיים, אנשים מביאים מכשירים, מן הסתם מביאים את הציודים שלהם מהבית. ושלוש, כל נושא הפיתוח. והמנמר צריך לתת מענה במספר רבדים. אחד, זה ללקוחות הפנימיים שלו, שתיים, ללקוחות החיצוניים שלו, ושלוש, הוא צריך לתת מענה כגוף שהוא גוף IT. CIA בעצם נותנת מעטפת שהיא מעטפת כוללת מניהול הדיווייס, שייתן מענה למשתמשים הפנימיים, ניהול האפליקציות עבור הלקוחות החיצוניים, וכמובן נותנת כלים שאפשרו לעשות פיתוח שהוא קל עבור הלקוחות שהם לקוחות הארגון עצמו. So the first point is that our customers tell us they can trade capital expense for a variable expense. So in the old world, the pre-cloud world, if you will, the customers would have to make a big investment in their IT technology as they're building their application before they really have any sense of is it going to be a little bit successful, medium successful, extremely successful. כמו שאנחנו יודעים, כל נושא המובייל התפתח בשנים האחרונות בצורה מטורפת. השינויים הם שינויים מאוד מאוד גדולים. עברנו מעולם של לשבת במשרד לעולם של מוביליטי, והצורך הזה, עם הכנסה של טאבלטים, סמארטפונים, בעצם לקח אותנו למצב שבו המשרד עבר לכף היד שלנו. כל מה שצ'ק פוינט הציע ב-20 שנה האחרונות, בעצם בתחום הבטחת מידע, גם צריך להגיע לידי מימוש בתחום המובייל. אי לכך ובהתאם לזאת, צ'ק פוינט לפני כשנתיים יצא עם פתרון להבטחת מידע בתחום המובייל, מאפשר בעצם לכל משתמש שהוא חלק מארגון להביא כל מכשיר, מה שנקרא Bring Your Own Device, ועדיין לשמור על המידע העסקי, הרגיש, נתונים כגון קונטקט, כגון הקלנדר, כגון האימיילים, מסמכולוגיה, מוצפנים כחלק אינטגרלי מהפתרון של צ'ק פוינט בתחום של המובייל. אנחנו רואים מגמה מאוד מאוד ברורה של התקדמות מדהימה לתוך כל ארגון, גם ברמה של כמות היוזרים שצריכים הבטחה לנייד, רוצים לעבוד מהנייד כמו שעובדים מה-PC, אז זה גם מבחינת כמות האנשים שהיום יכולים לעשות את העבודה הזאת, וגם ברמה של כמות האפליקציות. אם הכל התחיל באימייל, באימיילים של בלאקברי של פעם, היום אנחנו רואים יותר ויותר אפליקציות, או צורך באפליקציות, בעבודה מהמובייל. והפתרונות שאנחנו נותנים מענה מאוד מאוד חזק לזה, אם זה גוד ברמה של הבטחה, אם זה ברמה של בדיקה של שירות, אוקיי, עם יצרן חדש בשם בוקסטון, ואם זה ברמה של בדיקה ביומטרית עם יצרן שאנחנו הבאנו היום לארץ בשם Precise Biometrics.